אני כאן לפני כמה ימים יצא לדבר עם החבר'ה במקלט, שבאים אחרי התפילה, אז דיברנו משהו על ניסיון, אז אנחנו יודעים מה הניסיונות שלנו, בניסיונות שלנו אנחנו מתגברים, נכון? אנחנו מתקנים את עצמנו. אבל שים לב שבברכות השחר, מה אנחנו מבקשים? אל תביאני לידי ניסיון ולא לידי ביזיון. רגע, אז איך זה עובד? אנחנו רוצים לא לתקן את עצמנו? תשמע, מישהו קרא בתורה, אני תיקנתי אותו, תשמע על המזרע, אתה זוכר את זה. מישהו קרא בתורה ואני תיקנתי אותו, מה הוא עשה? את כל הכללות שבעולם הוא קילל אותי, ואני הולך ולא עונה לו. מה אתה אומר על זה? אני עונה לו, אני אומר לך, אני הולך ו... יכולתי להריב איתו, יכולתי... מה לא לעשות איתו? אבל אני תיקנתי, לא דיברתי אף מילה. תמיד תהיה מן הנעלבים ולא מן העולבים. אבל בוא תשמע את... לא נעלבתי. לא נעלבתי בכלל. שיקלל, שיעשה מה שהוא רוצה. אבל בוא תשמע את התשובה. אני שומע. תשובה מבעילה. אני שומע. תשובה מבעילה. יש לי אחד וחצי שיעורים. כל שעה יש פה שיעור. אז בוא תשמע איזו תשובה מבעילה שאנחנו באים ושואלים, רגע, אנחנו לא רוצים ניסיון? אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, אל תביאני לידי ניסיון, ואנחנו יודעים הניסיון, אנחנו פה בעולם המעשה בשביל לתקן את עצמנו, איך נתקן את עצמנו אם לא על ידי ניסיון וקושי שנבחר בטוב ולא באמת ולא בשקר. אז מה זאת אומרת שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, אל תביאני לידי ניסיון? אז יש שתי תשובות. אז תשובה אחת היא שבאמת אנחנו מבקשים לא להגיע לניסיון כזה שאנחנו נכניס את עצמנו לניסיון שלא נוכל לעמוד בו. כן? נניח עכשיו רגע לפני, אנחנו יודעים נכנסת שבת, אנחנו נסחוב את הזה עד לשנייה האחרונה. לא, אם עכשיו יהיה איזשהו שיבוש ואתה תעבור ותחלל שבת חס ושלום, אז אל תיכנס לתוך ניסיון כזה שאולי לא תוכל לעמוד בו. התשובה השנייה היא תשובה מבהילה. התשובה השנייה זה, יכול להיות זה, חושב שאני מדייק, זה הרמב״ם מביא בתרגום שלו למשניות, בפירושים במשניות, שאומר שיש אדם שחושב כל מיני עבירות. ועל עבירות הקדוש ברוך הוא לא יכול להביא עונש, לא יכול להביא עונש על עבירות, על מחשבה, רק על מעשה, על מעשה. אז, אבל הוא צריך לקבל עונש. בא הקדוש ברוך הוא, ככה רמב״ם אומר, ומביא לו ניסיון שהוא לא יכול לעמוד בו. ניסיון שהוא לא יכול לעמוד בו בשביל שהוא ישלשל שם את העבירה, ואז יפרע ממנו את העונש שהוא צריך לקבל. אז מה שאתה אומר עכשיו, מה אתה עכשיו, מה אמרת לפני כן? שיש ניסיונות שאי אפשר לעמוד בהם. לא, הרב שאל, מאיפה התחילה השאלה? התחילה השאלה מכך שחיים אמר שאם הוא היה עומד בניסיון, היה יכול לקבל המון דברים. ואז אתה אמרת, יש דברים שהם גזרה שאי אפשר לעמוד בהם, נכון? אז זה כביכול איזשהו סוג של משהו הולך על השיטה שלך, שהקדוש ברוך הוא בא ורוצה להניש אדם. הוא משלשל לו כזה ניסיון שהוא לא יכול לעמוד בו. השם יצילנו, ולכן אנחנו מבקשים בברכות השחר, לא לבוא לידי ניסיון כזה אפילו, לא להביא, לא להתקרב בזה. עם זאת, אבל בשיטה הזו אנחנו יודעים שאנחנו בעולם הזה, דרך הניסיונות, הקדוש ברוך הוא מביא לנו כוחות, יש ממרא שאומר, מאן דאמר שאומר, הקדוש ברוך הוא לא מביא ניסיון לאדם שלא יכול לעמוד בו. אז אנחנו, בעזרה השם, יודעים, בכל עניין, לקחת את הכוחות שלנו, הביא לנו כוחות בשביל לעמוד, לבחור באמת, לקדש שם שמיים, לעשות קידוש שם שמיים, ברוך השם, נאמר רק אולי, אם כבר נתן לי הרב רשות דיבור, אנחנו לא קראנו מגילת איכה. אבל איכה זה כמו המילה אייקה. קדוש ברוך הוא, כשאדם הראשון חוטא, הוא שואל אותו, אייקה,
אייקה, איפה אתה, איפה אתה? לא שהוא לא יודע איפה הוא, אלא אייקה זה גם ראשי תיבות, אני יודע כל הנסתרות, אני יודע, אבל נותן לו אפשרות, כן, איך הקדוש ברוך הוא כזה ענף. לא מענישים אותו. אז אומר אייקה, אז כל אחד, אנחנו בתשעה באב, נשאל את עצמנו, אייקה, איפה אנחנו? איפה אנחנו? האם אנחנו עושים כל רגע, האם אנחנו מנסים לקדש שמיים, להתקרב וכו'. בעזרת השם, השם עוזר לנו כל הזמן עם הקהל הקדוש הזה. אמן.